שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שבסרטון עם הדוגמה ראינו רמז לאלגוריתם למציאת ההופכית, הגיע הזמן לנסח ולהוכיח. אז בואו נצא לדרך. תחילה נזכר כהרגלנו, A מטריצה מסדר N על N ריבועית, A נקראת הפיכה אם קיימת B כך ש-AB שווה BA שווה ל-I, B נקראת ההופכית ומסמנים A מינוס 1. הנה המשפטים שכבר ראינו. A הפיכה אז יש רק הופכית אחת, אם עבור A ריבועית קיימות B ו-C ריבועיות, כך ש-A B שווה I וגם C A שווה I, אז B שווה C, ולכן אנחנו מתרכזים במציאת ההופכית אך ורק מצד ימין, אם יש גם מצד שמאל, היא כבר תהיה שווה לה, A מטריצה מסדר N על N, הפיכה אם ורק אם הדרגה שלה כי N. ואם ורק אם היא שקולת שורות למטריצה I. אנחנו נשתמש בכל המשפטים האלה בשביל להוכיח את האלגוריתם למציאת ההופכית. עכשיו ננסח ונוכיח. אז הנה, יש לי A מטריצה ריבועית, היא עם... בסדר n על n, עם איברים בשדה F, והנה A הפיכה, אז ההופכית של ה-A מינוס 1 מתקבלת על ידי האלגוריתם הבא. לוקחים את A, מצמידים את I, מדרגים. A הפיכה אם ורק אם משקולת שורות ל-I, לכן אם אני אדרג לקנונית אני אוכל בסוף להגיע למטריצה I. כש-A הפכה ל-I על ידי דירוג, I הפכה אוטומטית להיות A במינוס 1. ואת זה נוכיח עכשיו. אז הנה הוכחה. לפי התזכורת, המטריצה A הפיכה אם ורק אם משקולת שורות ל-I, אז אכן אני אוכל מ-A לדרג את I. לכן, לבצע פעולות אלמנטריות על שורות A, לקבל את I, זה דבר שאנחנו יכולים לעשות, ואם אנחנו יכולים לעשות, היא הפיכה, ואם היא הפיכה, יכולים לעשות את זה. עכשיו, ביצוע הפעולות האלה על A ועל I, כמו שכתוב לי כאן, לבצע את הפעולות מ-A לדרג עד לקבלת I, ובמקביל גם לדרג את I שצמודה לה, שקול. לפתרון סימולטני של המערכות הבאות. פתרון סימולטני פירושו לפתור ביחד את כל המערכות הבאות. מי הן המערכות שלנו? A כפול X נעלם שווה EJ. מי הם EJ? EJ הן עמודות המטריצה I. בואו נראה את זה. אם אני רוצה לפתור את A כפול X שווה ל-E1, אני צריכה לדרג את A עם E1. אם אני רוצה לפתור A כפול X שווה ל-E2, כדי למצוא את העמודה השנייה, אני צריכה לדרג את A עם E2. כדי לפתור את המערכת A כפול X שווה ל-EJ, העמודה האחרונה שלהי, אני צריכה לדרג את A עם EN. עכשיו, בכל מקום כאן מופיע A. ליד, יש לי את E1, יש לי את E2 ויש לי את EN. במקום לכתוב כל אחת מהמערכות האלה בנפרד, בואו נכתוב את כל העמודות האלה E1, E2 עד EN בתור מטריצה אחת. A עם E1, E2 עד EN. E1, E2 עד EN אלה עמודות המטריצה I. ולכן המטריצה שכתובה כאן היא בעצם מטריצת היחידה I. וזכרו, כשפותרים את המערכת הראשונה, מסתכלים רק על העמודה E1. כשפותרים את המערכת השנייה, מסתכלים על A עם העמודה השנייה E2, וכן הלאה. ולכן, לפתור את כל N המערכות האלה ביחד, פירושו לדרגת A, כשאליה צמוד, צמודה המטריצה I. זה מה שקיבלנו. עכשיו, אנחנו יודעים ש-a הפיכה. אם a הפיכה, זה אומר שהדרגה היא n. וזה אומר שלכל אחת מהמערכות האלה, a כפול x שווה ל-AJ, a עם e1, a עם e2, לכל אחת מהמערכות האלה יש פתרון אחד ויחיד. המטריצה הפיכה, הדרגה n, למערכת יש פתרון יחיד. וזה בדיוק הפתרון שאותו אנחנו מחפשים בשביל לבנות את המטריצה B, ההופכית של A, את A מינוס אחד. מה אנחנו עושים? בגלל שהדרגה היא N, ואנחנו צריכים בעצם לפתור הרבה מערכות, גם את A עם E1, וגם את A עם E2, וגם את A עם EN, אנחנו רוצים לעבוד יותר עם מטריצת המקדמים המורחבת, מאשר עם מערכת המשוואות. מה זה אומר מבחינתנו? זה אומר שאנחנו רוצים לדרג, את המערכות האלה לקנונית. מדרגים לקנונית, פירושו, עובדים יותר עם מטריצת המקדמים המורחבת, עובדים פחות עם המשוואות עצמם. יש לנו פה המון מערכות לפתור. אנחנו לא רוצים להתעסק עם כל מערכת בנפרד, ולכן אנחנו מדרגים לקנונית. אבל אם הדרגה של A היא N, הקנונית שלה תהיה I, ולכן אנחנו נפתור על ידי דירוג לקנונית, כלומר אנחנו נפתור את המערכת A x שווה ל-ej, כלומר a עם i, על ידי דירוג לקנונית, את a אנחנו נדרג עד לקבלת i. בואו נראה את זה. הנה a עם i, אני מדרגת עד שאני מקבלת מ-a את המטריצה הקנונית שהיא i. הנה. כשאני מבצעת את הפעולות האלה, המטריצה i, שהפעלנו עליה את כל הפעולות האלמנטריות האלה, הפכה למטריצה אחרת. מי המטריצה הזו? אני לא יודעת, אבל, נסמן אותה, b1 זה העמודה הראשונה, b2 העמודה השנייה, וכן הלאה bn זאת העמודה האחרונה. אלה עמודות המטריצה החדשה שקיבלנו. איך קיבלנו? על ידי הפעולות שביצענו על i. איזה פעולות ביצענו? את אותן פעולות שמבצעים על a לקבלת i. בואו נראה מה המשמעות של כל העמודות שיצאו לי פה. אם אנחנו נחזור חזרה למשוואות, לא לשכוח, ביצוע הדירוג הזה פירושו לפתור מערכות משוואות באופן סימולטני. בואו נחזור חזרה למערכות האלה. אז מה עם המערכות שלנו? הנה. פתרנו A כפול X שווה ל-E1, A כפול X שווה ל-E2, דירגנו לקנונית וקיבלנו את ה-b'ים האלה. נחזור חזרה למשוואות. במקום A, המטריצה השקולה, ולכן המערכת השקולה, מטריצת המקדמים שלה תהיה I. אז יש לי I כפול X, שווה B1 בשביל המערכת הראשונה, B2 בשביל המערכת השנייה, BN בשביל המערכת האחרונה. ולכן כל המערכות האלה, אחרי הדירוג, נראות כך: I כפול X שווה ל-BJ. במילים אחרות, I כפול X זה X, לכן X שווה ל-BJ. כלומר, מי הן העמודות האלה? נכון, אלה הפתרונות של כל אחת מהמערכות. כשאני אפתור a כפול x שווה e1, הפתרון יהיה b1, x שווה ל-b1. כשאני אפתור a כפול x שווה ל-e2, העמודה השנייה של i, מה אני אקבל? i כפול x שווה b2, כלומר x הוא b2. העמודה השנייה זה הפתרון של המערכת השנייה, והעמודה האחרונה זה הפתרון של המערכת האחרונה. אלא פתרונות של המערכות, הפתרונות היחידים של המערכות הנ"ל. כל עמודה bj היא הפתרון היחיד של המערכת AX שווה -E ej. עכשיו, אם אני מציבה את הפתרון, bj פותרת a שווה ej, מה המשמעות של פתרון? זה אומר שאם אני לוקחת את bj וכותבת אותו במקום הנעלמים x, כי הרי זה הפתרון, אני אקבל e,j. במילים אחרות, לכל j מתקיים a כפול b,j שווה e,j. בואו נשתמש בזה בשביל לבנות את a מינוס 1. עכשיו אני אבנה לעצמי מטריצה b, שהעמודות שלה הן b,j. כלומר, b1, b2 עד bn, זו תהיה המטריצה b שאני בונה. בואו נראה מה יוצא. כשאני אחשב A כפול B. A כפול המטריצה שעמודותיה הן B1 b 2 עד BN. בואו נחשב. זוכרים? שיש לי כפל מטריצות. A כפול העמודה הראשונה, זה העמודה הראשונה של התוצאה. A כפול העמודה השנייה, תיתן לי את העמודה השנייה של התוצאה. וכן הלאה. בואו נכתוב את זה. הנה העמודה הראשונה, זה A כפול העמודה הראשונה. A כפול העמודה השנייה, זו העמודה השנייה של התוצאה. A כפול BN זו העמודה האחרונה של התוצאה. רגע, ומה שווה A כפול B1? כתוב לי פה, A כפול BJ שווה ל-EJ, לכן זה E1, E2 עד EN. A כפול B1, E1, A כפול B2, E2 וכן הלאה. אבל אלה עמודות המטריצה I, ולכן פה קיבלתי את המטריצה I. כלומר, לקחתי את A, כפלתי במטריצה שאלה העמודות של ה-B1, B2 עד BN, ומה קיבלתי? את I. ולכן B1, B2 עד BN זה בדיוק A-1. A כפול המטריצה הזו נותן לי את I, A כפול A-1 נותן I, יש רק אחת כזו, ולכן המטריצה הזאת היא בדיוק המטריצה A-1. התחלתי עם a ו-i וסיימתי עם i ומטריצה שעמודותיה הן מביעים. מי זו המטריצה שעמודותיה הן מביעים? זה בדיוק a מינוס 1. ולכן בואו נסכם את הכל. כשאני לוקחת את a עם i, מדרגת ש-a הופכת ל-i, i הופכת ל-b1, b2 עד bn, וכתוב לנו פה ש-b1, b2 עד bn זה a מינוס 1. ולכן, AI הופך בסוף ל-Ia-1. כן, היה קצת ארוך ומייגע. יש לי הפתעה בשבילכם. בהמשך אנחנו נוכיח את המשפט הזה עם שתי שורות בלבד. אבל בשביל זה צריכים כלים מתקדמים שאנחנו נראה רק בהמשך. כרגע זו ההוכחה שיש לנו. עכשיו הגיע הזמן קצת לעשות דוגמאות. האם המטריצות הבאות הפיכות? אנחנו נראה כמה דוגמאות כאלה, ואם כן, אנחנו נרצה למצוא את ההופכית. איך נמצא את ההופכית? יש לנו כבר אלגוריתם. אנחנו לא צריכים יותר לפתור מערכת משוואות או לבנות את המשוואות. יש לנו כבר את השורה התחתונה. מצמידים את i, מדרגים, כשמקבלים מ-a את i, ה-i הופך להיות a מינוס 1. אז בואו נראה את זה. הנה הדוגמה הראשונה. a שווה למטריצה 1, 1, 3, 5. אז אנחנו יודעים, המטריצה היא מסדר 2 על 2, הפיכה אם ורק אם הדרגה היא 2. איך יודעים שהדרגה היא 2? יש לי פה שתי שורות, הן בלתי תלויות לינארית, כי הן לא פרופורציונליות, לכן הדרגה היא 2. מה אני מסיקה? שהמטריצה של, שלנו הפיכה. אז בואו נמצא את A-1. מינוס איך אנחנו מוצאים את ההופכית? לוקחים את A ומדביקים את I. מאחר ו-A2 על 2, ה-I שכתובה פה זה I2. 1, 0, 0, 1. עכשיו מתחילים לדרג. כל פעולה שאני עושה על A בשביל להביא אותה ל-I, את אותה פעולה בדיוק אני אעשה על I. כשכאן יהיה כתוב i, כאן יהיה כתוב a-1. מינוס אז הפעולה הראשונה כמובן זה לאפס את 3, r2 פחות -3 3r1, מקבלים 0, 2, שורה ראשונה לא נגענו, וזה הופך להיות 0 פחות 3 זה מינוס 3, 1 פחות 0 נשאר לנו 1. מה עכשיו אנחנו נעשה? צריך להפוך את ה-2 ל-1, ולכן נעשה r2 מקבל חצי r2. את הפעולה שאנחנו עושים כאן נעשה גם על השורה בצד של שהיה קודם i. הנה, כאן קיבלנו 1 מינוס 3 חלקי 2 וחצי. מה עכשיו עושים? נשאר לנו לאפס את ה-1 כאן למעלה. r1 פחות r2. בואו נעשה את הפעולה. כאן אנחנו מקבלים את i, זה אומר שסיימנו, מה נקבל פה? 1 מינוס מינוס שלושה חצאים זה חמישה חצאים, 0 פחות חצי זה מינוס חצי. זהו, ברגע שסיימתי קיבלתי i, אז כאן יש לי a מינוס 1. כלומר, ההופכית של a היא חמישה חצאים, מינוס חצי, מינוס שלושה חצאים וחצי. איך אני יודעת שלא טעיתי? אה, זה ממש פשוט, אפשר לבדוק. הנה הבדיקה. ניקח את A, נכפול במי שאנחנו טוענים שזה A מינוס 1, מה אני ארצה לקבל? את I. ואכן, יש לכם שורה ראשונה ועוד שורה שנייה, חמישה חצאים מינוס שלושה חצאים זה שני חצאים זה 1, מינוס חצי ועוד חצי זה 0, אז באמת השורה הראשונה יצאה 1, 0, ושלוש פעמים שורה ראשונה ועוד חמש פעמים שורה שנייה, תעשו את החשבון ותראו שיוצא 0, 1. רגע, גם A מינוס 1 כפול A שווה I. אינוס אחד כפולי, תכפלו בכיוון ההפוך, גם שם תקבלו את אי. זה סימן שצדקנו. אנחנו כמובן לא נבדוק פעם הבאה, אבל זו הדרך לדעת שאין לנו טעויות חשבון. בואו נעבור למטריצה הבאה. 1, 2, 5, 2, 3, 7, 3, 5, 13. אני צריכה לדעת אם היא הפיכה. בשביל לדעת אם היא הפיכה, אני צריכה לדרג ולהראות שהדרגה היא שלוש. למה שלוש? כי זו מטריצה שלוש על שלוש. היא צריכה להיות מדרגה מלאה, כלומר שלוש. אבל אני לא יודעת לקבוע אם הדרגה היא שלוש רק מלהסתכל, לכן צריך לדרג. אבל רגע, נניח שדרגתי וקיבלתי דרגה שלוש. טוב, היא הפיכה. מה עושים עכשיו? אהה, עכשיו, בשביל למצוא את ההופכית, נצטרך שוב פעם לדרג. מההתחלה, לקחת את b המקורית ולדרג, רק שהפעם נצטרך לדרג כשאנחנו מצמידים לה את i. טוב, אנחנו לא רוצים לעבוד כפול, לכן מה נעשה? אנחנו מראש נדרג את b i. אם הדרגה של b3, חצי עבודה כבר עשינו, נמשיך לדרג לקנונית, כשכאן יהיה i, כאן יהיה b מינוס 1. אם במקרה בדרך תתאפס פה שורה, אנחנו עוצרים הכל, מכריזים ש-B לא הפיכה, וכל מה שיוצא בצד ימין לא רלוונטי. סתם שיחקנו לנו עם מספרים, וזה מותר. בואו נראה את זה. אז מה קורה עכשיו? אני לוקחת ובונה את B-I ומדרגת. תתאפס שורה, עוצרים, לא תתאפס שורה, ממשיכים עד הסוף. לפי האלגוריתם, ואז מקבלים את B-1. אז בואו נעשה את זה. הנה, B והנה I. כמובן, הפעם מדביקים את I3. למה את I3? כי B היא מטריצה שלוש על שלוש. אנחנו מתחילים מלאפס 2 ו3, R2 פחות פעמיים R1, R3 פחות שלוש פעמים R1, זה מה שיוצא בצד של B, וזה ההשפעה על המטריצה I. כמובן, אני לא אראה את כל החישובים, נראה רק אחד, ואני לא אעבור איתכם על החישובים, אני אראה אותם, אבל לא אעבור איתם. R2 פחות פעמיים R1, 0 פחות 2 זה מינוס 2, 1 פחות 0 זה 1, 0 פחות 0 זה 0, מינוס 2, 1, 0. כאן, 0 פחות 3, 0 ו-1, מינוס 3, 0 ו-1. ואנחנו ממשיכים. עכשיו רוצים לאפס את מינוס 1 באמצעות האיבר המוביל שמעליו שהוא מינוס 1, אז אני עושה r3, מקבל r3 פחות r2. זה מה יוצא בצד של b, וזה מה שיוצא בצד של a. סליחה, של i. זהו, עכשיו תסתכלו מה קיבלנו. ברגע זה המטריצה b כבר מדורגת, ולכן אני רואה שהדרגה של b היא 3. אם הדרגה של b היא 3, ברגע זה אני רואה שהמטריצה הפיכה, וכל מה שעשיתי פה כבר חסכתי, ויש לי חצי עבודה מוכנה. אני אמשיך עד שכאן יצא i, וזה יהפוך להיות b מינוס 1. אז פשוט נמשיך בדירוג. מעל האחד הזה אני צריכה לאפס את מינוס שלוש וחמש, לכן אני עושה r1 פחות חמש r3, r2 מקבל r2 ועוד שלוש r3, ומה אנחנו מקבלים? זה מה שקורה בצד של b, זה מה שקורה בצד של i, ונשאר לנו עכשיו לאפס את שתיים על ידי r1 ועוד פעמיים r2, r1 ועוד פעמיים r2, אלה ההשלכות של הפעולה על a, סליחה, על b, אלה השלכות על i, והדבר האחרון שנשאר לקבלת מטריצה קנונית i זה להפוך את המינוס 1 ל-1, לכן אני עושה מינוס r2, זהו. קצת ארוך, אבל סיימנו. ברגע שפה כתוב לי i, זאת המטריצה b מינוס 1. אם כך קיבלנו שb מינוס 1 זה מינוס ב-1, 1, 5, 2, מינוס 3, מינוס 1, מינוס 1, 1. סיימנו. בואו נראה דוגמה נוספת ואחרונה. C שווה ל-1111, 0123, 1372, 1234, מטריצה מסדר 4 על 4. ושוב, כמו קודם, נדרג ישירות את CI, כשהפעם I זה I4. בואו נתחיל בדירוג. אני צריכה לאפס את 1 ו-1 שנמצאים פה. R3 פחות R1, R4 פחות R1. אנחנו מקבלים את מה שיצא כאן, המטריצה C הפכה למה שפה, המטריצה I הפכה למה שפה. עכשיו, באמצעות האחד המוביל פה, נאפס את האחד שמתחת, מאוד קל לראות שיש לי פה שתי שורות זהות. אני עושה R4 פחות R2, והנה קיבלתי כאן שורת אפסים. ברגע שקיבלתי שורת אפסים, אני יודעת שהדרגה של C קטנה מ-4, היא 3. או שאולי לא שלוש, כי לא דירגתי עד הסוף, אבל היא קטנה מארבע. זהו, ברגע שהיא קטנה מארבע, C לא הפיכה, וכל מה שכתוב כאן בצד ימין, פשוט לא רלוונטי. אז מה עשינו כאן? השתעשענו לנו עם מספרים, מה אכפת לנו? מה שחשוב, C לא הפיכה, כל מה שפה לא רלוונטי. ולא היינו צריכים לעבוד פעמיים, למקרה, וזה כן היה עובד. זהו חברים, סיימנו. בשיעור הבא נראה שימוש של מטריצות הפיכות לפתרון מערכת משוואות. תודה רבה לכם.